ערב טוב לכם מהאצטדיון, מאצטדיון בלומפילד. אנחנו לפני המשחק בין הפועל תל אביב עם נקודה אחת משני משחקים מול נס ציונה עם אפס נקודות, אפס שערי זכות. השופט דוד פוקסמן מוביל את הלבנים של הפועל תל אביב ואת לובשי החולצות הכהות של נס ציונה. בינתיים שוב הפועל תל אביב בביתה, אבל גבוה גבוה. אבל בוא נראה עכשיו את בוזגלו עם כדור פנימה, גלאסר יוצא. מה אומר פוקסמן? אל תמר רוצה פנדל, פוקסמן מראה לו את הכרטיס הצהוב. פירובסקי, איזה יופי של כדור הוא מכניס לפירסמן, ופירסמן מכניס לרשת, והפועל תל אביב עולה ל-1-0. בשביל זה היה שווה להביא את פירובסקי, בשביל זה היה צריך לתת לו את קבוצת ההרכב הראשון גם אחרי שני אימונים בלבד והפועל תל אביב, בשביל זה גם הביאו את פירסמן. אולי עכשיו ציטיל קול, יציאה טובה של ג'רפי, הקפטן של נס ציונה לא מצליח להכניע, הוא מגיע למצב מצוין. בינתיים הביתה של יונתן לוי, העדיפה של ג'רפי, ועכשיו איזו הזדמנות להשוות, אבל נדמה לי שהוא בעד בדשא. נחמיאס, לוי, עכשיו נחמיאס מגביע, והנה ההזדמנות, וזה בחוץ. וואו, אתה ראית מה שאני ראיתי? רגע, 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 שוויון אחד, תגידו מזל טוב לנס ציונה שכובשת את השער הראשון שלה בליגה הבכירה אחרי 51 שנים, ועושה את זה ילד בן 19 מגמביה שקוראים לו טוראי, והוא מושאל ממכבי חיפה. נתן לוי, המגן שגדל בירוק, והנגיד, או, ג'רפי עודף, ג'רפי עודף את ההזדמנות הגדולה של רז נחמיאס. הופה, יש עבירה, עוד מעט יבוא הצהוב, בטח, בצדק, כן. וזהו צהוב שני, ויונתן לוי מסיים את המשחק הזה. ובאה השריקה של פוקסמן וסוגרת את המשחק. שימעו את הקהל, תבינו את האכזבה. הפועל תל אביב ונס ציונה מתחלקות בנקודות